שלום חברים, שלום, אנחנו בוועדת הפנים, פוצץ פה הדיון, חבר הכנסת בן גביר, מסרב לצאת מהדיון בוועדה, אנחנו הגענו לפה לדיון בוועדת הפנים של הכנסת, כדי לדבר על מדיניות הקליטת אוקראינים של ממשלת ישראל. אנחנו רואים שהדיון פה כרגע יצא לחמש דקות הפסקה, כי חבר כנסת בן גביר אמר ליו"ר הוועדה ווליד טאה שאין לו לגיטימיות היום לנהל דיון. חבר כנסת טאה שבעבר ביקר את משפחת המחבל מליל הכלשונים באום אל פחם, אז הוא מסרב להתפנות, יכולים לראות מה קורה, אני מנסה להראות לכם בקרוב. אז שוב, אנחנו בוועדת הפנים כרגע, כמו שאתם יכולים לראות, הדיון פה כרגע לא מתנהל. אתם רואים שם את חבר כנסת בן גביר, אנחנו ננסה להיכנס. אם אתה רוצה לדבר על זה. חברים, הנה איתמר בן גביר עכשיו הסכים לקום ולצאת. אנחנו פה בדיון חשוב על מדיניות ההגירה, מדיניות הקליטה של מדינת ישראל. שפי, את רוצה להגיד פה, שפי, את רוצה להגיד לחבר'ה למה הגענו לדיון? שפי פז פה איתנו. שפי, למה יש פה דיון היום? בואי לפני שאתחיל, בואי נסביר לאנשים למה חשוב ועדת בעיקרון הפנים. זה ניסיון לבטל את מדיניות הממשלה בנושא של כניסת זרים, נקבעו הרי מכסות, נקבעו תקנים, נקבעו הכל, די יפה, די פתוח. שערים גם ככה פתוחים, כלומר, מה, מה, מה הם עוד? הם רוצים. הם רוצים לקבוע את זה על פי חוק. עד שלא תהיה מדיניות הגירה חופשית, ושהגבולות יהיו פתוחים לגמרי, ושכל מי שרוצה יוכל להיכנס, הם לא ישתקפו. וזה מה שקורה פה עכשיו, זה הדיון. בסדר גמור. אז זהו חברים, כמו שאתם יכולים לראות, הדיון הולך עוד מעט להתחדש. אנחנו פה בוועדת הפנים, אנחנו מצייצים על זה בטוויטר, אנחנו פשוט חשוב לנו להיות פה כדי להגיד כמה דברים, להעביר את המסר שמדיניות הגירה פתוחה, שערים פתוחים של ישראל היא בושה וחרפה, היא קוברת את הזהות הציונית של מדינת ישראל, היא תקלה מאוד גדולה, פתיחת שערי ישראל, מי שיודע כבר ישראל קלטה במדיניות הזאת מעל 15,000 אוקראינים, כאשר 5,000 מתוכם זכאי חוק השבות, אבל רובם לא יהודים, אז זה חייבים להבין שזה כבר קרה, ועוד ישראל אישרה ל 25,000 שוהים לא חוקיים מאוקראינה שנמצאים בישראל, בעצם אשרה להמשיך להישאר פה, כלומר אנחנו מדברים על מספר של 40,000 אוקראינים שישראל כבר אישרה להם להיות בשטח ישראל, אחוז יותר גבוה מכמעט כל מדינות העולם, מלבד המדינות השכנות לאוקראינה, ולכן מה שרוצים פה כל מיני חברי כנסת שיזמו את הדיון ממפלגת מרץ, בעצם לפתוח את שערי ישראל על פי חוק לגמרי, כן? אנחנו יודעים שהמדיניות של איילת שקד כבר כשלה, ולכן אנחנו קוראים לה כל הזמן להפסיק להתקפל, מי שעקב וראה את שלטי החוצות שלנו, את ההפגנות שעשינו, אנחנו לא רוצים להרשות להמשיך להתקפל מול הגורמים הפוסט-ציונים, יש פה סכנה ממשית לזהות הציונית של מדינת ישראל. מה עוד אני אגיד לכם חברים? שבעצם בפעם ראשונה תבינו, יש עכשיו דיון חירום על נושא של קליטה של אוקראינים, במקום שהממשלה הזאת והכנסת הזאת, כל מה שצריכה לעשות בימים אלה, איך מעלים לפה 100,000 זכאי חוק השבות. כל פעם שהיה מצב חירום, ישראל ידע לנצל את זה כדי להביא זכאי חוק השבות לישראל. עם זה שנפתחו השערים בברית המועצות, עם זה העלייה מאתיופיה, תמיד ישראל ידע לעשות את זה, אבל היום בואו נדבר על איך קולטים לפה אוקראינים שנמצאים כבר במדינות חוד אירופאי או מדינות כמובן שאין שם מלחמה, ושוב יותר מכל מדינה אחרת ישראל כבר קלטה בפער עצום חוץ מכמה מדינות שכנות לאוקראינה, ולכן הגענו לדיון החשוב הזה פה שעדיין לא מתחדש כמו שאתם יכולים לראות, אז אני מנצל את הזמן הזה כדי להתקן אתכם למה באנו לפה. אם יש לכם שאלות או משהו, אתם יכולים לשאול פה בתגובות. כמו שראיתם, ביום ראשון היה את הדיון בבגץ,
עתירה שהוגשה בשם השגריר האוקראיני, כמובן עתירה שאין לה זכות עמידה בכלל, לא הייתה אמורה בכלל להיות דיון, אמורה להידחות על הסף, אבל זה קרה. אנחנו הגענו לשם למחות נגד זה, עשינו משמרת מחאה. אתמול עלו שלטי, ביום שני, שלטי החוצות שלנו בכל רחבי איילון, גם עם המסרים האלה שצריכים מדיניות הגירה אחראית וציונית. ושנו, יהודה, אתמול אתם הייתם בשוק מחנה יהודה, אתה רוצה לספר קצת לחבר'ה מה עשיתם? נכון, אז מתכופף שאני לא עוזר. היית עכשיו גם בעוד דיון, יש פה מבול של דיונים, רק איך מכניסים לפה? למה שקורה, אלון, אנחנו רואים פה בעצם את כל הכרוניקה של העבודה, כן, איך הם מתחילים בהתחלה באיזה קרן זרה שמתערבת במדינות הגירה של מדינת ישראל, רואים אותם עושים הפגנות לחץ, ואז הוא מגיע לכנסת, אני, בזמן שאתה היית פה, אני הייתי בדיון של פסטם ורמה. עוד דיון, תראו, יום שלם של דיונים בכנסת, רק איך פותחים את שערי ישראל, איך מאפשרים. פסטם ורמה, היא בעצם יושבת ראש שדולה, ועדת עובדים זרים. ועדת עובדים זרים, כן, זה ועדה עם סמכויות. ונציגים של איילת שקד אמרו לה, אין לך בעצם שום סמכות להתעסק במתקן יחלוץ של הגירה, כי הם לא עובדים זרים. אז מה שיונה לה, בקור רוח, כן, מסתכלת בעיניים, אומרת לו, לנציג של משרד הפנים, של רשות האוכלוסין וההגירה, תעביר לאיילת שקד שאני אומרת שהדיון הזה הוא בסמכותי והם יהיו עובדים זרים. זאת אומרת, דה פקטו הם יקבלו יותר מאוחר את האישור על מנת להשתקע פה לתמיד. זה מה שקורה בתוך מדינת ישראל, אנחנו נהיה פה עוד דיון ב-12. ואנחנו כבר ראינו שמשרד הרווחה התקפל, אנחנו רואים את משרד האוצר. ממשיכים את הדיון? הנה. אנחנו ממשיכים את הדיון, חברים, אז תעקבו אחרינו גם בטוויטר. ויהיה מעניין, אנחנו לא נתקפל כמו ששרת הפנים התקפלה, כמו שהממשלה התקפלה. לנו חשוב הזהות הציונית והיהודית והדמוקרטית של המדינה, לכן באנו לפה להשמיע את הקול שלכם, הקול של העם. שפי, מילים אחרונות פה לחבר'ה? עכשיו אני משדר, אני לא אמשיך כל הדיון. לא יכולה. פה, עשו לנו הפסקה במיוחד כדי לעשות לייב. אז אנחנו נמשיך לשדר לכם, חברים, תמשיכו לעקוב. וכמו שיהודה אמר, חברים, זה בדיוק האליטה הפוסט-ציונית, הנה נכנס תא, איך עובדים ביחד הארגונים החוץ-ממשלתיים במימון זר, האליטה התרבותית עם העצומות, האקדמיה, הכנסת והתקשורת ביחד. אנחנו נמשיך לשדר, תודה רבה לכולם, ותשתפו, תשתפו. כמובן, כמובן, אנחנו זוכרים גם את מה שקרה אתמול, ומשתתפים בצער המשפחות וקוראים לממשלת ישראל גם בנושא הזה לפעול בתקיפות, במשילות, ואנחנו נמשיך לעקוב, נראה אם יעשו את בית המחבל.